אתה מודע לכמות שהבן שלך שולח אס.אם.אסים? כן, ואתה מרשה לו את זה? כן, הוא מחזיר לי. פשוט הרשיתי לו 60 שקל, שיקנה מתנה לחבר שלו. אוקיי, ואפשר לקבל ועוד... בבקשה את התעודת זהות שלך? מה? אפשר את תעודת זהות שלך? את המספר? אני לא זוכר. אז תבדוק, קח את תעודת זהות, תבדוק. אני לא זוכר. תגיד לי, אתה חושב שאני באמת מטומטם כזה כדי אני חושב שזה אבא שלך? מה, אתה מטומטם? אתה רוצה לקבל בן בשחקן עכשיו? לא, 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 סליחה, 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 סליחה. אתה רוצה לקבל בן? סליחה, לא, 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 בבקשה, אתה לא, רוצה בבקשה, לא. לקבל בן? לא, יש לך בן. לא, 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 להתראות. בבקשה, לא. מצטער, יש לך בן, בבקשה, לא. ויפתח לך תיק במשטרה על זה שאתה שולח אס.אם.אסים ללא הסכם. ייפתח לך תיק במשטרה, ואני מצטער. ואין, היית צריך לחשוב לפני מה שעשית, אני לא יכול לעזור לך בזה. אין מה לעשות, אני מצטער, פעם הבאה לא לעשות כאלה דברים. ויקחו אותך למשטרה, ייקחו אותך, יחקרו אותך.